ערב טוב לכולם. אנחנו פה הערב בחברים זוכרים את ליאורה לייבה גביש, זכרה לברכה. ברוכים הבאים לערב שבו אנו זוכרים את חברתנו ליאורה גביש, זכרה לברכה. נתחיל את הערב בהעברת הטלפונים למצב רוטט או מצב טיסה. כבכל ערב של מועדון רוטרי, אנו נוהגים לפתוח ולסגור את הערב בצלצול הפעמון. אני מתכבד להזמין את נשיא מועדון רוטרי רמת השרון, עמוס סלע, לפתוח את הערב בצלצול פעמון. תודה עמוס. במקרה של אזעקה, כמובן שלא יהיה, אבל אני חייב להגיד, החדר המוגן הוא החדר הסמוך אלינו. עמוס? ליאורה גדלה ולמדה ביפו. ליאורה לייבה, שהייתה אז, למדה בתיכון עירוני זין, שנוסד בשנת 1955 ברחוב אדם מיצקוביץ' 14 ביפו. בבית הספר הכירה בחור צעיר שליווה אותה לכל אורך חייה, אבינועם פרפל גביש, שליווה את ליאורה באמת כמעט כל חייה. אבי יספר לנו על פגישתם והיכרותם מתחילת הדרך. אבי, ספר לנו בבקשה איך פגשת את ליאורה. שאלה טובה, שלום לכולם. גדלתי בדרום תל אביב. בהמשך לימודיי נקבע לתיכון עירוני זין ביפו. בגיל 14.5 נפגשתי לראשונה בכיתה ט'4 אצל המחנכת האגדית שלנו, דליה ויינר ליכטנשטיין. אנו היינו מתלמידיה הראשונים כמחנכת, ובלי ספק היא זאת שהשפיעה עלינו להיות כפי שאנו עד היום. היינו בוועד הכיתה והשירות עימה הייתה חוויה ענקית. וספר לנו איך בבית ספר היא הייתה.
ליאורה תמיד הייתה פצצת זמן מהלכת, מלאה באנרגיה חברתית, עם ראש ריאלי נהדר, כאשר בכיתה י' נפרדנו. ליאורה למדה במגמה הריאלית, כאשר בכיתתה היו 4-5 בנות, עם רוב של בנים, אצלי, אני למדתי במגמה הומנית, כאשר בכיתה היינו 4-5 בנים עם רוב של בנות. בין היתר, אחד הבנים היה אלוף העולם בתנ"ך מהר הרצל קליץ'. ליאורה הייתה טיפוס של ספורט. בכיתה י' היא הייתה אלופת בית הספר בקפיצה לגובה. בסוף כיתה י' נפרדנו מהתיכון כי אני שחקתי כדורסל, נוער, והילצתי את עצמי לתעודת בגרות אקסטרנית. ספר לנו קצת באיזה בית, באיזה אווירה גדלה ליאורה. ליאורה גדלה ביפו, ברחוב יהודה הימית 30, בסמיכות לבית גלי צהל דהיום. אביה איבד ידו במלחמה, בלחימה של חטיבת קרייתי במלחמת השחרור בקרבות לטרון. האמא מטילדה סעדה אותה ואת בני הבית לפרנסתם בשל הזמנים הקשים שהיו בתחילת שנות ה-50. ליאורה הייתה אחות אמצעית לזאבה, אשר השחקן האגדי קרק דאגלס והסופר במאי אוטו פרמינגר בחרו בה כדמות הצבר הישראלי. אחיה הצעיר היה מדריך רעיוני של תנועת הצופים בישראל וניהל את מוסדות החינוך יובלים של עיריית תל אביב. בהמשך, אביה ועוד 3 נכי מלחמה קיבלו כשיקום את קולנוע איילון מגדל ברמלה. בשל קשיי ניידות, ליאורה עברה עם המשפחה לגור ברמלה והמשיכה את לימודי התיכון ביפו ובעירונית ז'. השובבות של ליאורה ששיחקה בעיקר עם הבנים גרמה למשפחה לכנות אותה בשם מוישלה השובב. את כל המופעים, ההצגות, הסרטים מהעיר הגדולה תל אביב ראינו משורה 4 בקולנוע איילון מגדל הרמלאי. בימי החופש הגדול כל שנה בילינו בקטיף תפוחים בקיבוץ צפוני אחר. פעם זה היה בפרוד, פעם זה היה בגנוסר, זה קיבוץ שמיר, קיבוץ משגב עם, בארגון עצמאי של החבר'ה מיפו, מבית הספר העממי ויצמן ותיכון עירוני ז'. זה בית הקולנוע ברמלה היום. וזה הבית שבו גדלה ליאורה ביפו. אצל ליאורה ההתנדבות באה מהבית. משפחתה הייתה קשת יום וסבלה מחוסר. אביה נפטר בגיל צעיר, בגיל 61, והאמא פרנסה אותם כתופרת. מאיר וסרמן, קרוב משפחה שהכיר את ליאורה מילדות, ישתף אותנו קצת על ילדותה. ההיכרות שלי עם ליאורה מתחילה בכיתה א', למדנו יחד בבית ספר ויצמן ביפו, קבוצת ילדים וילדות מהשכונות הקרובות לבית הספר. אני גרתי בבית ערבי משותף ל3 משפחות, כל משפחה בחדר אחד, 4x4, מטבח ושירותים משותפים לכולם. בסיום הלימודים הלכנו הביתה בקבוצות. הזמנתי את ליאורה לבוא אליי להכין שיעורים יחד. ישבנו, היא הביטה סביבה ולא אמרה מילה. כעבור מספר ימים היא הזמינה אותי להכין שיעורים אצלה. הבית של ליאורה, בית ערבי בסגנון ישן, גדול, מרווח, חדרים גדולים, מסדרון רחב, תקרות גבוהות ומרפסת גדולה. בו במקום היא הציעה שהכנת השיעורים אצלה תהפוך לקבועה. היות ושני הוריי עבדו מבוקר עד ערב, הסכמתי מיד. תוך זמן קצר אני בעצם הופך להיות בן משפחה. מטילדה, אמא של ליאורה, הייתה בשלנית מעולה. וכך אני מתוודע לטעמי המטבח הספרדי, אהוב עליי עד היום. המשכנו יחד לתיכון עירוני ז' ביפו. ליאורה הייתה מעין האחות הגדולה ששמרה שלא אבריז מבית הספר. בתיכון התגבשה קבוצה של 18 חבר'ה ששומרת על קשר הדוק עד היום. מובן לכולם שהיחסים הקרובים בינינו, כמעט משפחתיים, נמשכים לאורך 7 עשורים. נתעכב על פרק אחד יחיד ומיוחד, הקשר בין ליאורה לאמי.
אמא, זכרה לברכה, הייתה סיעודית ב-12 השנים האחרונות לחייה. ליאורה אימצה את אמא שלי כפרויקט חיים. בראש ובראשונה במאמצים בלתי נלאים למצוא לה מטפלת. דבר הקשה במיוחד במידה שלא תאומן מול הבירוקרטיה שלפני 20 שנה. עזרתה הצילה את אמא. אמא צלולה וחדה כתער הבינה הכל. אהבה את ליאורה אהבת נפש. הבת שלו הייתה לה. הקשר הטלפוני הקבוע, ביקור אחת לשבועיים לפחות, התעניינות כנה ואמיתית של חברות. ועל כך אסיים ואומר, מאחל לכולנו חברה כמו ליאורה. חבל על דאבדין. החיבור בין אבי וליאורה נעשה למעשה ביוזמת המורה המחנכת שלהם בבית הספר. גם ליאורה וגם אבי היו פעילים למען האחר עוד בהיותם בבית הספר התיכון. שניהם היו בוועד הכיתה ואחר כך בוועד בית הספר. בגיל 18 התגייסה ליאורה לצה"ל ושירתה בחיל האוויר בבאחה 27 בלוד. חברה לחיים אבינועם, שאותו הכירה עוד בתיכון, שירת בגולני. על שירותה הצבאי ותקופת הצבא ולאחר סיומה, לאחר סיום לימודיה על התואר הראשון בכלכלה וסטטיסטיקה באוניברסיטה העברית בירושלים, יספר לנו אבי גביש. ובוא נשמע אבי על תקופת הצבא. ליאורה שירתה בלוד בבסיס באחה 27, כאשר אני שירתתי בחטיבת גולני בגדוד 12. בפיקוד, טיפוח וחינוך של טירונים מבני העלייה של שנות ה-50 מתוניס, מרוקו ופולין. היינו 3 מיפו שהגענו לחטיבה, כאשר מוישה פינקס, פיצי ודובלה רוזנבלום נהרגו במלחמת 6 הימים כלוחמים ומפקדים של פלוגת החוד של הגדוד, אשר לחמה בגבורה עילאית בתל פחר אשר ברמת הגולן. בשל אופיין של שתי היחידות ששירתנו, היינו מתראים בתקופה הזו אחת ל5-6 שבועות. לאחר השירות הצבאי למדה ליאורה באוניברסיטה העברית בירושלים. אני מבין שאתה למעשה האשם במרכאות שהיא לא המשיכה ללימוד תואר שני. ספר לנו. את לימודיה האקדמיים עשתה ליאורה באוניברסיטה העברית בירושלים. בלימודי כלכלה וסטטיסטיקה וסיימה כמצטיינת מגמה אצל פרופסור איתן שישינסקי. אז עוד לא היו לימודי מנהל עסקים. בשל לחץ מצידי להתחתן, ליאורה לא המשיכה בלימודי תואר שני ותמיד האשימה אותי בכך. אז בשל הלחץ מצידו של אבינועם, התחתנו השניים בשנת 1970 בבית החייל בתל אביב, ואז מקימים בית בישראל. I got a woman way over town that's good to me. Oh yeah. Say I got a woman way over town good to me. הלחץ הזה גרם לליאורה לוותר על המשך לימודים לתואר שני ולדוקטורט, שתמיד חפצה להגיע אליו. לליאורה ואבינועם נולדו 3 ילדים, אוהד, עמית ורעות. שלושתם נמצאים איתנו כאן היום. אבינועם וליאורה הקימו משפחה וחיו יחדיו לאורך כל השנים. Where do I begin to tell the story of how great love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love he brings to me. Where do I start? Like a summer rain that cools the pavement with a patent leather shine, he came into my life and made the living fine, and gave a meaning to this empty world of mine. He fills my heart. He fills my heart with very special things,
could be lonely, I reach for his hand. It's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I'm going to need him till the stars all burn away, and he'll be there. He fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. He fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with him around. Who could be lonely? I reach for his hand. It's all... התחלת חייהם כמשפחה יספר לנו אבי. אבי, ספר לנו על התחלת חייכם כמשפחה ביחד. התחתנו באוגוסט 1970. בתחילה גרנו בדירת שיכון ברמת יוסף, בבת ים, ברחוב יוספטל 105, עד 1973. ליאורה עבדה כבר בבנק לאומי כבנקאית בכוח אדם, ואני חברתי לעסק המשפחתי שהקים אבי המנוח, פרפל ובנו בעם. אני הייתי ובנו. להשלמת הכנסה ושיפור רמת החיים מכרנו גלידה בגלידת השלג, מכרנו כרטיסי הגרלה של מד"א בצומת גורדון דיזנגוף, ומי שזוכר, חנות איווניר הייתה שם. ליאורה הסתובבה עם המגפון ואני מכרתי את הכרטיסים, כשצעקנו עוד יום הגרלה, עוד יומיים הגרלה, עוד 3 ימים הגרלה. תלינו פלקטים באטליזים, כאן להשיג בשר הודו וכדומה וכדומה. החתונה שלנו הייתה באולמי בית החייל בתל אביב. בשנת 1973 עברנו לגור ברמת השרון, ובהמשך דאגנו גם לאימהות שלנו, האלמנות, בערוב ימיהם. בהמשך, בפער של 5 שנים, נולדו לנו 3 ילדים. אוהד, עמית ורעות. אוהד גר כיום בשוויץ, עמית דור שלישי בפרפל, והוא שייך לא לבנו אלא לבני בנו. רעות הייתה פסיכולוגית קלינית לילדים. מ3 ילדינו יש לי 7 יהלומים, קרי 7 נכדים. אז טוב, הילדים גדלו, וגם הם הקימו משפחות. כפי ששמענו, הביאו 7 יהלומים. Some people say a man is made out of mud. A poor man's made out of muscle and blood. Muscle and blood and skin and bones. A mind that's weak and a back that's strong. You load 16 tons, what do you get? Another day older and deeper in debt. St. Peter, don't you call me, 'cause I can't go. I owe my soul to the company store. I was born one morning when the sun... אז הילדים גדלו, וכשהילדים גודלים גם מתחתנים. גדלו והתחתנו, אלא גם הקימו משפחות. אוהד מנהל בנק בציריך יולבוסברג, ולא 3 ילדים. עמית מנהל את העסק המשפחתי, פרפל ובנו, דור שלישי. אביו של אבינועם הקים את העסק לפני 78 שנים, העביר אותו לאבי, שהעביר אותו לעמית. כל אחד. לעמית 2 ילדים. רעות, פסיכולוגית קלינית, וגם לה 2 ילדים.
שלושת הילדים הקימו גם הם משפחות וברכו את אבינועם כפי ששמעתם ב7 נכדים. There's a place in your heart and I know that it is love and this place is much brighter than tomorrow and if you really try you'll find there's no need to cry in this place you feel there's no hurt or sorrow there are ways to get there if you care enough for the living make a little space make a better place heal the world make it a better place for you לאחר שחרורה מהצבא הצטרפה ליאורה לבנק לאומי. בנק לאומי איתר וגייס אותה לשירותיו לעתודת מנהלים צעירים של הבנק שנוהל אז על ידי ארנסט יפה. בבנק לאומי הוכרחה ליאורה לעברת את השם של המשפחה. וליאורה לידה ואבינועם פרפל הפכו לליאורה ואבינועם גביש. את רוב הקריירה בבנק לאומי עבדה בכוח אדם, ולבסוף לאחר שהקימה את יחידת ממקה, מחלקת מערכות מידע ומינהל כוח אדם ומחלקת יחסי עבודה, הגיעה לדרגה בכירה ביותר, עוזרת למנכ"ל הבנק גליה מאור. שמעון קושניר עבד בבנק לאומי במשך שנים רבות. ליאורה הייתה הבוסית שלו. שמעון, רוטריון לשעבר, נשיא מועדון רוטרי יבנה, היה זה שהביא את ליאורה לתודעה את ארגון הרוטרי. שמעון יספר לנו בקצרה על ליאורה בבנק לאומי. ליאורה גביש זיכרונה לברכה. ערב טוב לחברי מועדון רוטרי היקרים ובני משפחת גביש, ובראשם אבינועם, בעלה היקר של ליאורה והילדים והנכדים. ליאורה הייתה אישה ראויה ביותר. אני הכרתי אותה בהיותי ת"פ שלה בבנק לאומי. ליאורה הייתה בכירה מאוד בבנק, ניהלה מערכות גדולות כמו המנגנון הארצי של הבנק ואחראית על מערכות מידע בבנק. מה שייחד את ליאורה היא יכולתה לקחת כל פרויקט שהוטל עליה ולהוציא פרויקטים בתחום משאבי האנוש מן הכוח אל הפועל בדרך פנטסטית ומעוררת השתאות. מה שייחד אותה זה היכולת שלה לזהות בכל אדם את הפוטנציאל שלו והיכולת שלו להשתלב, וליאורה היא זו שהמריצה, עודדה והצליחה לאתגר ולדרבן את העובדים ולהביא אותם לתוצאות מדהימות. אני כאדם שעבדתי עם ליאורה, הכרתי את אופייה המדהים והרצון העצום שלה להביא הצלחה. תכונות אלו ואהבתה רבה לאבינועם ולילדיה, למרות הקריירה לשמור על המשפחה והחברים, זיהיתי את הפוטנציאל הרב שלה, ואני שהייתי נשיא מועדון רוטרי יבנה, שמחתי לעודד אותה להצטרף למועדון רוטרי. ושמחתי להמליץ עליה. אני יודע בוודאות שליאורה הייתה מתנה גדולה למועדון בשל התרומה הרבה שלה לפעילות במועדון. ליאורה הייתה גם חברה נאמנה והיא חסרה לי מאוד. ואני בטוח כמובן גם לאבינועם ולבני המשפחה וחברי רוטרי באשר הם, ולכל מיני גופים ואנשים שהיא נהגה לתרום להם, לא על מנת לקבל פרס. חבל על דאבדין, ממש חבל. תהיה נשמתה של ליאורה זיכרונה לברכה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. חבר שלה שמעון קושניר, ומצטרפת רעייתי ורדה, שאהבה והעריכה אותה מאוד. ליאורה תמיד הייתה פעילה ולקחה יוזמה לעזור ולסייע. מגיל צעיר נתנה עצמה לזולת והתנדבה תמיד לעזור ולסייע לאחר, אבל לא רק התנדבה. הגדולה שלה הייתה שהיא גררה אחרים בעקבותיה לנתינה. גם כשהגיעה כבר למעמד בכיר ביותר בבנק לאומי, הייתה מסייעת לעסק המשפחתי מכירת גלידה בשבתות בחנות העסק. ליאורה לא הייתה פעילה רק בעסק וסייעה למשפחה המורחבת, אלא הייתה גם פעילה חברתית. אין מקום שליאורה לא פעלה והתנדבה. ליאורה הייתה בקשר עם כולם, מעולם הבידור, מעולם הפוליטיקה, בעיקר מצד מפלגת העבודה. ליאורה הייתה גם פעילה במפלגת העבודה והייתה גם פריקית של שמעון פרס. Habani be a boy, habani be a boy.
ארנסט יפת, שהיה מנכ"ל בנק לאומי, צירף אותה כנציגת הבנק למועדון המסחרי תעשייתי, שהייתה פעילה בו עד יומה האחרון. אהבה נוספת של ליאורה הייתה ההתמכרות למכבי תל אביב. אבי וליאורה, אוהדי מכבי תל אביב מהגרעין הקשה, כדורסל, כדורגל, מנויים משפחתיים עם הילדים למעלה מ-40 שנים, חגגו אליפויות וגביעים, הרבה משחקים עם הרוסים, טרם הגלוזנוסט, והמון רגעי כיף ונחת רוח. אין משחק כדורגל או כדורסל רציני שליאורה לא נכחה בו. מכבי שלנו, מכבי תל אביב, בקיץ, בחורף, בסתיו ובאוויר. מכבי זה שם שתמיד נשמע חביב, היום כל אחד הוא. מכבי שלנו, מכבי תל אביב, בקיץ, בחורף, בסתיו ובאוויר. מכבי זה שם שתמיד נשמע חביב, היום כל אחד הוא מכבי תל אביב. ליאורה הייתה גם משתתפת קבועה בכל הצעדות האפשריות. לא הייתה צעדה שליאורה לא לקחה חלק. בתחילה מטעם ועד העובדים של בנק לאומי, ואחר כך באופן פרטי. לקחה חלק פעיל בפעילות ברמת השרון, כגון צעדות, ישיבות מועצה וכדומה. החלק העיקרי בחיי ההתנדבות היה השתייכותה למועדון רוטרי רמת השרון. ליאורה התקבלה כחברה במועדון רוטרי רמת השרון בשנת 1999. את סיכת החבר העניק נשיא המועדון דאז, נגיד לשעבר של רוטרי ישראל, ברוך ברק, זכרו לברכה. היא הייתה החברה האישה הראשונה במועדון רמת השרון, שהיה במשך שנים מועדון גברים בלבד. במועדון כיהנה בתפקידים שונים מדי שנה. על כך זכתה בתעודות הוקרה ומגינים, שפה אנחנו מביאים רק את חלקם כי אין מספיק מקום בשקפים. ברוטרי ישראל כיהנה בתפקידים שונים וליוותה מספר נגידים. ברוטרי גם מטיילים, וליאורה הייתה בוועידת רוטרי בברלין, בהמבורג, וטיול של המועדון לסלוניקי.
Paese mio che stai sulla collina, disteso come un vecchio addormentato. Paese mio ti lascio, io vado via. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà tutto, forse niente, da domani si vedrà. E sarà, sarà. בשנת 2010 ו-2011 כיהנה ליאורה כנשיאת מועדון רוטרי רמת השרון. Paese mio che stai sulla collina, disteso come un vecchio addormentato. La noia, l'abbandono, il niente son la tua malattia. Paese mio ti lascio, io vado via. Che sarà, che sarà. בשנת נשיאותה שמה ליאורה את הדגש בסיוע לקהילה ובעיקר בהקמת דור העתיד רוטראקט, רוטרי לצעירים. בשנת הנשיאות שלה חולקו 23 מלגות לסטודנטים בטקס שנערך בנובמבר 2010, ושם היא אמרה, ואני מצטט מדבריה, המשאב האנושי הוא המשאב היקר ביותר לא זכינו במדינתנו, ולכן מחויבים לטפחו ולהעשירו. רכישת השכלה וערכים תכשיר אתכם הצעירים לחיים אזרחיים איכותיים ובעלי משמעות. אנחנו ברוטרי נסייע לכם בהשגת מטרה חשובה זו. בנוסף, ליאורה ערכה ערב התרמה לאיסוף כספים שנערך בסינימה סיטי בגלילות, הקרנת הסרט בכורה, שליחותו של הממונה על משאבי אנוש על פי ספרו של א' ב' ישוע. ליאורה כנשיאה הצליחה להשיג תרומה ענקית מיובנק לקרן המועדון. הערב נערך בחסות יובנק ועיריית רמת השרון. בערב זה גויסו עשרות אלפי שקלים לקרן המועדון שהיו מיועדים לפעילות למען הקהילה, חלוקת מלגות לסטודנטים נצרכים ותמיכה בסניף אנוש רמת השרון. פעילה חברתית ומעורבת בפוליטיקה העירונית. היא ליוותה את המועמד צבי קאול, זכרו לברכה, את איציק רוחברגר, ראש העירייה, את אבי גרובר, ראש העירייה, ושוב את איציק רוחברגר, ראש העירייה. I got a woman way over town that's good to me. Oh yeah. Say I got a woman way over town good to me. Oh yeah. She give me money when I'm in need. Yeah, she's a kind of. ליאורה הייתה פעילה חברתית וסמל לתרומה לקהילה ברמת השרון. בפועלה ועשייתה הרבה קידמה מספר רב של מיזמים קהילתיים. ליאורה קידמה פרויקט משותף עם עמותת לראות, בדיקות עיניים לנזקקים וקשישים.
המיזם נערך בשיתוף עם מנהלת בית גיל הזהב, עיריית רמת השרון, רופא עיניים, וכן הגברת נדין הולנדר מעמותת לראות, שאותה נשמע מאוחר יותר. ביוזמתה נערכו בדיקות עיניים ליותר מ100 אנשים. בתמונה ניתן לראות את סגן ראש העירייה, מר קורצקי, נותן דוגמה לתושבים. מיזם נוסף הוא תוכנית קצב החיים של מגוונים אלון. התוכנית הציעה מגוון חוגים למתמודדים עם פרקינסון, מחלה נוירולוגית, בעיות שיווי משקל ועוד. במסגרת התוכנית אנשים לומדים לרקוד במטרה להגדיל את טווח התנועתיות, לשפר את היציבות ואת האיזון בשיווי המשקל. ליאורה חברה עם פרופסור רפי אלדור, שהיה הוגה התוכנית, ולקחה חלק פעיל במשך שנים במיזם זה. אנוש רמת השרון, ארגון המוביל והמשפיע בישראל לקידום בריאות ורווחה נפשית. ליאורה לקחה חלק פעיל במשך שנים בהנהלת עמותת אנוש רמת השרון. מיזם נוסף אותו קידמה ליאורה הוא מסע של אהבה. תוכנית התפתחות אישית לבני נוער, אשר מטרתה להגביר את רמת האהבה העצמית, הקבלה העצמית והשקט הפנימי אשר יובילו למימוש והגשמת הפוטנציאל האישי שלהם. מיזם של ליאורה קידמה יחד עם המובילה של המיזם, ורד בירון שרביט, שגם אותה נשמע בשלב מאוחר יותר. עמותת נוער למען נוער, שיימינג, העמותה הישראלית למיגורה של תופעות השיימינג וסיוע לנוער בסיכון, בהובלתו של רוטריון עמית סבן, חבר מועדון רוטרי רעננה. והדרך היא שלך, תלך בה בביתך, ולעולם אם תדע שאני תמיד איתך, בכל יום, בכל דקה. אני איתך, ותיתן ללב שלך לצרוח בשמחה, שהמנגינה תצא החוצה בשירה, ואז תדע אני איתך. שאני תמיד איתך
אז כפי שראינו, ליאורה הייתה פעילה גם בפוליטיקה העירונית. נמצא איתנו כאן הערב, אני עושה לו הפתעה, ראש העירייה לשעבר אבי גרובר. אבי, אני מזמין אותך לבמה. כן, 2 דקות. אבי, ספר לנו על ליאורה כראש העירייה שליוותה, הייתה גם קצת לצדך. אני אהבתי להיות תמיד עם הדלת פתוחה, אבל ליאורה לא ידעה מה זה דלתות. אם היא הייתה רוצה משהו, אז הדלת הייתה נפתחת. אני זוכר אותה שם יושבת בישיבות מועצה, וכשיש לה משהו להגיד, היא פשוט אומרת את זה תוך כדי הישיבה. אבל אני יכול להגיד באמת, גם אם היא הייתה איתי וגם אם היה עם איציק, וכאילו, ואתה יודע, אני ואיציק לא תמיד היינו, נגיד את זה ככה ביחד, תמיד, לא היינו ביחד, אבל זה תמיד הרגיש לי שגם אם היא לא איתי, היא אוהבת אותי. וזה אף פעם לא היה, אין אצלה את הקטע הזה האישי, זאת אומרת, היא נורא הולכת עם הדעות שלה עד הסוף, ובאותו זמן היא יכולה לחבק אותך ולאהוב אותך והכל, וכאילו, זו תכונה מדהימה, כי הרבה פעמים אנחנו בפוליטיקה, הכל, בכלל בפוליטיקה במדינה, הכל נהיה נורא אישי. אז אני אומר, היא מאוד מאוד האמינה בדברים, והייתה, ברגע שהייתה מאמינה במשהו, היא לא ראתה דלתות, היא לא ראתה כלום, היא הולכת עם האמת שלה עד הסוף, ובאותו זמן לגמרי, זה כאילו לא, אצלה זה היה ברור לגמרי, היא הכי אוהבת אותך בעולם. ותמיד כשהייתי רואה אותה, היא הייתה רק מריפה על האהבה, גם אם היא לא הסכימה עם שום דבר שאמרתי. לא, באמת, זו תכונה מקסימה, והלוואי שכולנו נדע לקחת את זה, ובאמת, היא לחמה בשביל הדברים שהיא אהבה אותם, והיא תמיד הייתה שם, ולא הבנתי כמה אנרגיה יש לה, היא לא נגמרת, אני רואה אותה פה ואני רואה אותה שם, והיא באה לאירוע הזה, כאילו היא צריכה נהג ושני עוזרים, שרק לתכלל את כל הדבר הזה, ובאמת שהייתה אישה מקסימה, אישה טובה וכל כך מסורה, ואני רק באתי לשאול מאחורה, לתת החיבוק הקטן שלי משם, אבל אני שמחתי, אם אני יכול להגיד מילה טובה, אז בכיף. תודה רבה, אבי, באמת תודה. בשנת 2010-2011, כשליאורה כיהנה כנשיאת מועדון רוטרי רמת השרון, נגיד האזור היה אז חברנו מוטי בר דגן, תת אלוף במילואים, נגיד לשעבר של רוטרי ישראל. מוטי, אני מזמין אותך לבמה. מוטי, ספר לנו קצת על ליאורה ברוטרי כנשיאה, אבל בנוסף אני רוצה גם שתספר לנו על ליאורה השדכנית. בבקשה מוטי. קודם כל, ערב טוב לכולם. האמת היא שאני מאוד נרגש, אני יושב כאן ונרגש, וכמה חבל לי שליאורה לא יושבת כאן ורואה איך אנחנו כאן. אני בטוח שהיא הייתה כל הזמן מחייכת ומאושרת מכל תמונה ומכל פיפס שהיה כאן. אני אומר את זה כי אני מכיר את ליאורה. ליאורה לגביי הייתה כמו אחות שלי. אני הייתי איתה במערכת יחסים שאין לה אח ורע. היא פתאום הייתה מרימה אליי טלפון ביום שבת, מה אתה עושה? אני אומר, אני בבית, תבוא מיד עם ברכה לאכול חמין אצלנו בבית. 10 פעמים היינו באים לשם, היינו שותפים באמת מלאים עם הילדים, עם אבי, עם כל מה שקורה בבית, במשפחה. ואני לא יודע אם שמתם לב, אני בטוח שהרבה אנשים יודעים, זה פשוט מדהים, לא ראיתי בן אדם לצורך זה, אישה כמו ליאורה, שהייתה פעילה בכל כך הרבה ארגונים. קשה להאמין שבן אדם מסוגל להיות פעיל בכל כך הרבה ארגונים, ואני לא אזכיר אותם כי ראינו בסרט אותם, אבל אני אומר לכם שבאמת אתם, אבי והילדים והמשפחה וכל החברים שנמצאים כאן הנפלאים, כמה אנחנו אוהבים אתכם, כמה היא חסרה לנו, כמה היא חשובה לנו. וכאן אני עובר לסיפור שהיא הייתה גם שובבה גדולה, וכמו שאמר חיים, ליאורה השתתפה באיזה 6 מערכות בחירות, תראו לכם,
באמת קשה להאמין. ומה שאמר פה אבי גרובר זה כל כך נכון, היא הייתה יכולה להיות במטה אחר, אבל לאהוב אותו ולהסכים איתו, לא להסכים איתו, כזאת הייתה ליאורה. ואני הייתי, לשמחתי, גם פעיל בכל אותם מערכות בחירות, הייתי תמיד ראש מטה בחירות של איציק קאול, של הרבה מאוד ראשי ערים, והייתי מאוד שותף ומאוד פעיל. ותמיד היה המטה של גולן, של אלון, ובנוסף לכך היו עושים שם את חוגי הבית, המון חוגי בית אצלהם בבית. ואני כראש מטה של, במקרה זה ב-2003 זה היה של איציק קאול, באתי שם אליה הביתה לארגן את כל האירוע והכל, ותוך כדי זה שאני יושב שם נכנסת אישה יפה עם הבת שלה, ומסתבר לי שהיא מתנדבת בבחירות האלה, ואני מסתכל עליה ככה, הייתי קצת ככה, קיבלתי זה כמו שרואים קצוצים כאלה, וליאורה היא כזאת, היא מיד עלתה עליי והבינה שאני מתרגש מהאישה הזאת שנכנסה. אני רוצה שתדעו דבר אחד, הייתי פרוד אז, לא היה לי בת זוג, הייתי פרוד, והיא החליטה שהיא משדכת לי את ברכה, בת הזוג שלי. ואני רוצה שתדעו, לא תאמינו, היינו הולכים לחוגי בית, היא הייתה לקחת את ברכה. היא הייתה תמיד אומרת שכיף לה לשבת מאחורנית, יותר נוח שברכה תשב לידי. היינו הולכים לסיור, כל הזמן ברכה הייתה לידי והיא מצד שני. היינו הולכים לעמוד בצומת הכפר הירוק או במקום כזה או אחר, היא הייתה שם. כל הנסיעות ביחד. כשהיינו חוזרים, היא הייתה אומרת לי, תעשה לי טובה, קח אותי קודם הביתה, למרות שהמסלול היה שצריכים להוריד את ברכה קודם. ואחר כך תיקח את ברכה, אני מבקש ממך. טוב, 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 טוב. בקיצור, אם יש מתנה שקיבלתי לכל החיים, שאני כל כך אוהב אותה וכל כך חשוב לי, וכמה ליאורה עשתה את זה, זה שקיבלתי את המתנה של חיי, את ברכה, שהיא בת הזוג שלי. פשוט כיף לי, ואני כל כך מודה לליאורה עד לכדי דמעות. תודה לכם וערב טוב לכולנו. תודה מוטי. לליאורה היה קשר ייחודי עם הזמר יזהר כהן. ההיכרות ביניהם נמשכה לאורך שנים, כשליאורה עומדת לצידו ומסייעת. יזהר חבר בלב ובנפש יותר מאח למעלה מ-20 שנה. אני מתכבד להזמין לבמה את יזהר הזמר, יזהר כהן. מאחר ואפשרת לי 5 דקות לדבר על ליאורה, אני צריך 5 שנים לפחות, ועוד לא התחלתי. קודם כל, אני חייב לומר שבחדרי ליבי יש חדר אחד שהוא הפנתאון של כל החברים ובני המשפחה היקרים לי ביותר, וליאורה יושבת שם בכיף איתי לאורך כל החיים. המפגש שלנו היה מאוד מקרי, מין מפגש גורלי. עברתי ברחוב ירמיהו ליד הבית שלי, ופתאום שמעתי מאיזה מסעדה, אנשים שרים, ופתאום נזכרתי שאני מוזמן ליום הולדת, זה היה יום הולדת של... אתה זוכר? לא משהו, היה יום הולדת. כן, אמרתי, אני אכנס להגיד מזל טוב, לא נעים. אני נכנס, ישר הושיבו אותי ליד מי? ליאורה. ליאורה ואבי. ומאותו הרגע, זהו, השתנו חיי וחייה. ליאורה באה מעולם לגמרי שונה ממני. היא באה מעולם של פיננסים, היא למדה לימודים ריאליים, ואני הכנסתי אותה לעולם שאף אחד לא יכול להבין אותו. גם בני משפחתה לקח להם לעכל את הקשר שלנו, כי פתחתי לה, היא הייתה אדם מאוד פתוח בראש, בפוטנציאל שלה. היא אהבה אנשים, היא הייתה בכל מצב רואה את החיוב שבעניין, והיא ידעה לחבק כל מצב. אז היא התחילה להסתובב איתי בכל מקום, ובנסיעות יום יום להופעות, והיא נכנסה עמוק לתוך זה.
היא אהבה את אחורי הקלעים, היא אהבה את האנשים, היא אהבה פרסום של האנשים כי היא העריכה את ההישגים שלהם. עכשיו היא הייתה מגיעה לכל מקום, אני בקושי הייתי רואה אותה. אתה יודע, אני הייתי מגיע עם מלא אומנים, בדרך כלל הייתי מסיים את המופע, אז בהתחלה אנחנו איזה 30 אומנים יחד, כל אחד עושה את החלק שלו, והולך הביתה עם הפה קלח, ואני בסוף נשאר לבד. אני עולה לבמה, אני יורד, אני רוצה לנסוע הביתה, איפה ליאורה? לך תדע, עד שלא סוגרים את האולם, והשרת מטאטא את האולם, היא לא יוצאת, והיא הייתה יכולה להוציא אותי מדעתי. היה לנו יחסים כאלה סוערים, היינו צועקים, היינו מתעצבנים, והיינו צוחקים עד אמבולנסים, ואהבה שאי אפשר לתאר. וגם הראיתי לה מה זה עולם האופנה. כשהכרתי אותה, לקחתי אותה פעם ראשונה לקנות נעל בכיכר המדינה עם עקב כזה. הייתם צריכים לראות איך היא הלכה באותו יום. לימדתי אותה ללכת, ולאחר מכן הייתי חייב ללכת איתה לכל קנייה, כל נסיעה שלכם לאיטליה, כל חתונה, כל אירוע, הייתי מחויב ללכת ולבחור לה את הבגדים שלה. ולאט לאט, דרך אגב, שמתם לב בתמונות, יש לה המון תכשיטים. כל התכשיטים שלי, אם שמתם לב. אני את ליאורה, מה אני אגיד לכם? ליאורה אהבת החיים, היא אכלה את החיים בביסים ענקים, והיא גם ידעה ללעוס אותם עד הסוף. ואני כהיפר, תמיד הייתי אדם עם המון אנרגיה, וגם העולם שלי היה אנרגטי מאוד, הייתי נוסע ממקום למקום, מטלוויזיה לצילומים, לתלבושות והופעות ובדרכים. היא גם סחבה את אבי המסכן שהיה צריך להסיע אותי לפעמים, כן, והיה מפסיד משחקי כדורגל. והיא לא יכלה בלי זה. אף אחד, איך הייתה אומרת, זר לא יבין זאת. זה היה קשר שרק מי שהיה בתוכו הבין את המשמעות שלו. הייתה לנו משמעות אדירה יחד כחברים וכמשפחה, וחבל שאיבדנו אותה. אדם כמוה שכל כך אהב לחיות, הלך מאיתנו, אבל כמו שאמרתי, היא לעולם תישאר בלב שלנו. ליאורה, אני אוהב אותך, אני מדבר איתה יום יום. זהו, היא נסעה איתי בארץ וגם בעולם, והיא הייתה משגעת אותי, אבל אני והיא היינו זוג אס. אז יפה שבאתם לזכור אותה, ואותך אני לא אזמן כסאונדמן. אתה יודע להיות רק נשיא, כן. תודה, יזהר. אותו להיות סאונדמן. הוא נשיא המועדון, דיברתי את זה עליו. תודה רבה. תודה רבה לכם. ליאורה הייתה פעילה חברתית וסרמל לתרומה לקהילה ברמת השרון. בפועלה ועשייתה הרבה קידמה מספר רב של מיזמים קהילתיים. פרויקט משותף עם עמותת לראות, בדיקות עיניים לנזקקים וקשישים. אני מתכבד להזמין לבמה את הגברת נדין הולנדר, יושבת ראש עמותת לראות. נדין, ספרי לנו בבקשה על המיזם ועל ליאורה, איך שהיה לה כל כך חשוב לקדם אותו. וואו, אני הכרתי את ליאורה שהצטרפה לאגודת הידידים שלנו, כמה חברות בוגרות בנק לאומי, הגיעו לאגודת הידידים של עמותת לראות, וישר היא הייתה אש, פצצת אנרגיה, ובא מלא רעיונות וזה, ואני גם גרה קרוב בהרצליה, אבל מכירה את רוטרי המון שנים, נתתי הרצאות תמיד לכל מועדוני רוטרי, ואמרתי בואי נעשה משהו משותף. והיא נכנסה לנושא של עיניים, שזו המטרה של העמותה,
למנוע עיוורון ולטפל בנושא של בריאות עיניים של הציבור. ועשינו איתה שני פרויקטים מדהימים פה. פרויקט של בגני ילדים. בעצם ליאורה הייתה פעילה מ6 שנים. מ-2018 עד 2024. עכשיו אני עושה את הדוח של 24, יש לי מלא תמונות של ליאורה. ועשינו פרויקט ילדים למניעת עיוורון חד עיני, זאת אומרת איתור בעיות ראייה אצל ילדים בגנים. ואצל ליאורה, כמו שאמרו, אין בעיה להיכנס לראש העיר, לסגן ראש העיר, למחלקת חינוך, וישר הקמנו את הפרויקט ובדקנו אלפי ילדים בגנים במשך כמה שנים, ואיתרנו הרבה ילדים שהצלנו להם את הראייה, שאם לא היינו עושים את הפרויקט הזה, וזה בזכות ליאורה. פרויקט שני מאוד חשוב, פרויקט יחד עם מחלקת הגמלאים של העירייה, עשינו פרויקט לבדיקות עיניים לקשישים בבית אבות פה, שגם רוטרי פה מאמץ אותם, והיה שיתוף פעולה נהדר. הבאנו רופאים, עשינו בדיקות עיניים, שלחנו אנשים ישר לבית חולים או לטיפול דחוף להציל להם את הראייה, וליאורה תמיד הייתה פצצת אנרגיה עוד לעשות ועוד ולהיכנס ולקדם, והאם הגש את הפרויקט לעירייה, היה לה רעיונות, הייתה אשת שיווק מדהימה ועם כל כך הרבה אנרגיה, תמיד הייתה לפני כולם וחסרה לנו. כל שבוע אני מתעמלת לא רחוק מהבית שלה, ואין שבוע שאני לא זוכרת את ליאורה. תודה רבה גברת הולנדר. בבקשה. אנוש רמת השרון, ארגון המוביל והמשפיע בישראל לקידום הבריאות ורווחה נפשית. ליאורה לקחה חלק פעיל בהנהלת אנוש רמת השרון. אני מתכבד להזמין לבמה את דוקטור הילה הדס. בבקשה דוקטור הדס, ספרי לנו על ליאורה ואנוש. ערב טוב, אני חייבת לומר שהכרתי את ליאורה באמצע או בשלושת רבעי הדרך. היה מדהים להבין מה היא עשתה קודם ומה היא עשתה תוך כדי. חלק ידענו, היא סיפרה ולא הבנתי. אני אדם מאוד אנרגטי, אני חייבת לומר, ואת הסטנדרט של ליאורה זה היה מעל ומעבר. אני לא מנהלת את אנוש רמת השרון, אני מנהלת את אנוש ברמה הארצית. אנוש הוא באמת הארגון המוביל בארץ לבריאות ורווחה נפשית, שהוקם לפני 48 שנה על ידי אימהות, שבבית היו להם ילדים בוגרים שהתמודדו עם מחלות נפש. דמיינו 78, בריאות נפש לא היה נושא שמישהו רצה לדבר עליו. וכשאני הגעתי לאנוש ב-2006, אני חושבת שליאורה כבר הייתה באיזשהו אופן פעילה בסניף רמת השרון. לאנוש כבר אז היו למעלה מ50 סניפים, ובכל סניף הייתה חבורת מתנדבים שלמעשה הקימה את אותו סניף. עם השנים, מ-78 ועד שנת 2000, אנוש הפכה מארגון של מתנדבים לארגון העסיק מאות עובדים, למעשה חולל שינוי חברתי וחקיקה במדינת ישראל. רק לסבר את האוזן, היום לאנוש יש 1,200 עובדים בפיירול ועוד כמה מאות פרילנסרים. אז אתם יכולים להבין שליאורה הייתה איתנו בעיקר בזווית של ההתנדבות, אבל אדם שהיה לו חשוב מאוד לקחת את הארגון מארגון של מתנדבים לארגון שיש לו עובדים ומנגנון וכך הלאה. אז מרמת השרון, שעשתה בסניף עצמו הרבה מאוד עבודה, הייתה גם קשורה, דאגה להרבה מאוד קשרים עם העירייה וכך הלאה, מצאה את עצמה בשלב מסוים רוצה להשפיע ברמה הארצית, ונבחרה להנהלה של אנוש הארצית, ואז למעשה נוצר קשר עבודה הרבה יותר רציף איתה, כי בכל סניף יש את הצוות שלו, ואני עבדתי ברמה הארצית. אז למעשה הייתה לי הזכות לפעול עם ליאורה כמנכ"ל
והיא חברת ועד מנהל 8 שנים. אתם יכולים לדמיין, לאור מה שאתם מכירים אותה, שאלה היו שנים מאוד סוערות. כי ליאורה בדרכה הסבירה מה צריך לקרות. כשהיא התחילה בוועד המנהל, לאנוש עוד לא היה מנגנון מאוד מסודר. והדבר שהיא לא הפסיקה לומר בכל ישיבה, עמוס זוכר, חייב שיהיה באנוש סמנכ"ל משאבי אנוש. לקח הרבה שנים עד שיכולנו להגיע למצב שנוכל להעסיק אדם בתפקיד כזה בכיר. התחלנו, כמו שאמרתי, ארגון של מתנדבים שחי על תרומות, ובהדרגה הפכנו להיות ארגון שמוכר שירותים למדינה, והמעבר הזה מארגון שכולו מתנדבים לארגון שההנהלה שלו, המתנדבת, היא אסטרטגית, והוא מעבר מורכב, ולליאורה לא הייתה סבלנות. אז התחברתי מאוד למה שאמרת, יזהר. היא הסבירה כל הזמן ובדרכה, וזה לא היה פשוט, כי אני הייתי צריכה להוביל את העובדים, וכשהמתנדבים מסבירים מה לעשות, אתם יודעים את זה, זה לא פשוט. היה צריך להקשיב לה בסבלנות, לא תמיד הייתה לנו, אני מודה. יחד עם זה, הדבקות שלה והמחויבות שלה, וגם האמון שהיא נתנה בנו, היו יוצאי דופן, ועם כל זה שלא היה קל, חוסר הקלות הזו הביאה גם לדברים שקרו. התובענות. אז יש לנו הרבה מה לומר לליאורה כתודה. את רוב הדברים אני חושבת שהיא ידעה. אני גם אגיד לסיום שזכיתי במקרה לגמרי, בגלל שליאורה לא מפסיקה לגעת באנשים ובחיבורים, זה נאמר על ידי הרבה אנשים פה, אז אני לא מחדשת. במקרה, היא רצתה להפגיש אותי עם ירדנה שיושבת בשורה האחרונה, ובמקרה לגמרי התאריך שבו נפגשנו, לדעתי היה פחות משבוע לפני שהיא עצמה את עיניה. אז הגורל גם זימן לי להיות איתה בשעות צלולות של חיבורים בין ארגונים שפועלים באותו תחום. אז זכיתי להרבה מעגלים, וגם אנוש עצמה כולה זכתה להרבה מליאורה. תודה על ההזדמנות להגיד את זה. תודה לדוקטור הדס. של אהבה. מיזם נוסף אותו קידמה ליאורה, תוכנית התפתחות אישית לבני נוער, שמטרתה להגביר את רמת האהבה העצמית, הקבלה העצמית והשקט הפנימי, שיובילו למימוש והגשמת הפוטנציאל האישי שלהם. מיזם שליאורה קידמה יחד עם המובילה של המיזם, ורד בירון שרביט. אני מתכבד להזמין אותך לבמה. ורד, את היית בקשר עם ליאורה, קידמתם מיזם שאת מובילה, מסע של אהבה, מיזם באמת חשוב, חינוכי. ספרי לנו קצת על ליאורה, ספרי לנו קצת על ליאורה והמיזם, ואחר כך אם יש לך איזשהו משהו ככה, פלפל, בבקשה. טוב, אז קודם כל זה ערב סופר מרגש, באמת, באמת. אני הרווחתי אישה שהיא הפכה להיות חברה ממש טובה, ונגעה בי כמו שנגעה בהרבה מאוד אנשים כאן, ואני דווקא אתחיל בסיפור הקטן של איך אני פגשתי את ליאורה. אז אני התמודדתי בבחירות עם איציק רוכברגר ב-2018, הייתי מספר 3 ברשימה שלו, והגעתי למטה, יום רגיל של בחירות, עבודה, וכשנפתחת הדלת נכנסת אישה יפה, ססגונית, מטופחת, אומרת ככה, שלום, אני רוצה לדעת מי הזיזה אותי למקום 7 ברשימה. ואני כולי ככה, פגישה ראשונה עם המטה מקובצת, אומרת, אני, ואז היא אומרת לי, אוקיי, נעים מאוד, עכשיו אני פותחת לך רשימה ואנחנו הופכות לחברות. נותנת לי חיבוק ואני בהלם, לא מבינה מה קורה,
והיא נכנסת לוואטסאפ, פותחת קבוצה, תומכים בוורד, היא אומרת לי, זהו, עכשיו אנחנו צריכות לעבוד ביחד. וככה פגשתי את האישה המדהימה הזו, ליאורה, שנכנסת ככה ישר ללב. אז אנחנו אמנם נפגשנו בבחירות, אבל המשכנו דרך ארוכה, וכמובן שמיד היא התעניינה בחיי, במה אני עושה. ואחד המיזמים שהתחלתי אותו בזמנו, זה היה באמת מסע של אהבה, לקדם שלומות אצל ילדים ובני נוער, וליאורה הייתה אהבה בזה, והייתה סקרנית לדעת איך עושים את זה. ומיד התגייסה ב100%, לא ב90%, לא ב50%, אין לי מושג עם כל מה שאני שומעת פה שהיא עשתה, איפה נכנס ה100% לתוך החיים שלה, כשהיא אימא שכל היום מדברת על הילדים ועל הנכדים, ומבלה עם אבי, והמשפחה נמצאת בראש סדר העדיפויות שלה, פלוס כל יתר בניה שזה המיזמים שהתנדבה אליהם, ואז היא מגייסת אותך, ואת הרוטרי, ואת דוקטור רחל זורמן, שגם הם מהרוטרי, והיא מקימה מטה מסע של אהבה, ורצה בכל חלקי הארץ, ובכל פעם שאני מגיעה ואני אומרת לה, ליאורה, תראי מה קורה פה, הם לא, היא אומרת לי, ורד, לא מהחלון, אנחנו ניכנס דרך הדלת, נפתח אותה, אם לא דרך החלון, אם לא, זה יקרה. ונחשו מה? זה קרה. אנחנו הגענו לרשת עתיד, והיא יושבת איתנו בפרזנטציה, והיא אומרת למנכ"ל עתיד, תקשיב, זה מה שאנחנו יכולים לעשות לילדים שלנו, לא תבוא איתנו? והוא נשבע בקסמי האמונה של ליאורה וחדורת המטרה, ובאמת נכנסנו לרשת עתיד. וברשת עתיד ליאורה לא הסתפקה בזה שהיא בעצם פתחה לנו את הדלת. היא נועלת נעלי ספורט, מגיעה לכל מפגש, יושבת עם הילדים על המזרונים, יושבת עם המורים ומספרת להם כמה זה חשוב, להיות קשובים לילדים, ללמד אותם לקבל את עצמם, לאהוב את עצמם. אני בטוחה שגם במשפחה, בקבוצות המשפחתיות, קיבלתם את כל הדפים שלנו. ותוך כדי זה אנחנו נוסעות בארץ, מבלות ביחד. הנושא של התפתחות אישית סקרן אותה מאוד. בחיים לא נתקלתי באישה בגילה שכל כך פתוחה, כל כך סקרנית ומתנסה. היו דברים שאני לא התנסיתי, והיא אומרת, מה זאת אומרת? אנחנו מנסים את זה, מדיטציה, דמיון מודרך ודמיון מודרך. סדנאות, היא מגיעה לכל מקום במלוא המרץ, מתנסה וחובה, וחיה כל יום את החיים במלואם, בנוכחות מלאה, באהבת אדם שלא נתקלתי בה, באמת שלא נתקלתי בה. היא בליבי, אני מאוד מתגעגעת אליה, אני לעולם לא אשכח את ליאורה, ואני ממש רואה זכות גדולה, שזכיתי להיות בין האנשים שהיא חברה אליהם ובאמת ליוותה אותם. אז ליאורה בלב שלי לא הלכה לשום מקום, ואני ממש אוהבת אתכם גם, כי אתם חלק ממנה, ואבי שתמיד פתח את ביתו ואת ליבו, ובכל דבר היה חלק ממסע של אהבה. אז אני רק יכולה להודות ולברך על עוד הרבה אנשים כאלה ושזכינו בה, באמת. תודה רבה ורד, כל הלב. שיימינג, עמותת נוער למען נוער. העמותה הישראלית למיגורה של תופעות השיימינג וסיוע לנוער בסיכון. בהובלתו של רוטריון עמית סבן, חבר מועדון רוטרי רעננה. אני מתכבד להזמין לבמה את עמית סבן. אז קודם כל אני רוצה באמת תודה לכל המוזמנים שבאו וכיבדו אותנו בנוכחותם. וזה לא פייר כי אין לי הרבה זמן, יש לי זמן קצוב, אבל אני אשתדל בזמן הקצוב שיש לי באמת להתמקד בכל הפעילות והקשר שהיה לי עם ליאורה זיכרונה לברכה. בגיל 17, את ליאורה הכרתי כבר כ9 שנים, ובגיל 17 היה לי משרד ברחוב החרושת ברמת השרון, שמשם ניהלתי את כל הפעילות החברתית שלי, ופגשתי אנשים. באותה תקופה גם נבחרתי להיות בין ה20 המשפיעים של סמסונג ישראל וחברת החדשות. והיה איזושהי כתבה בעיתון, סבן ובסון עם עוד נערה, מייצגים את הצעירים המבטיחים. וליאורה הגיעה לכתבה, ליאורה אהבה לקרוא הרבה עיתונים וספרים, ולהתעמק בדברים האלה. ובאמת הגענו לפגישה, והמטרה של ליאורה הייתה
להקים את מועדון הרוטראק ברמת השרון, שזה מועדון אשר מטרתו לפתח מנהיגות והעצמה בקרב בני נוער. בכל עיר יש מועדון רוטרי, שהמטרה שלו זה לפעול למען הקהילה, לפעול למען אוכלוסיות מוחלשות, למען חברה טובה יותר ושווה יותר. והיה בינינו קליק מהרגע הראשון. אם יש משהו שליאורה התמינה בי, זה שאם רוצים משהו אפשר לעשות הכל. גדלתי להורים באמת שעבדו מבוקר עד ערב בשביל לקלקל ולפרנס את הבית בשכונת מורשה, בשביל שיהיה לנו הכל. ובוא נגיד שתמיכה לא תמיד הרבה הייתה לי. ובאמת ליאורה אמרה לי, אני רוצה בפגישה, סיפרה לי על כל הפעילות שלה, על כל הפעילות של המועדון, של רמת השרון, של פועלכם, ואמרה לי, אני רוצה שאתה תהיה איתי, תעזור לי ביחד, יד ביד להקים את המועדון. וכמו שאתם יודעים, ליאורה היא כובשת, אי אפשר להגיד לה לא, שהיא רוצה משהו, היא עושה אותו על הצד הטוב ביותר. והיא החליטה שאנחנו הולכים בזה ומנסים לקדם את זה. ובגלל שהיה לנו קשר כל כך מיוחד, היא הייתה עבורי מודל לחיקוי והייתה מנטורית, ואם יש משהו שהיא לימדה אותי כבלודוזר ובפן החיובי שבדבר, שאם רוצים משהו משיגים אותו, ואם סוגרים לך דלת בחלון תיכנס דרך המעלית, סוגרים לך את המעלית תיכנס דרך הארובה, אנחנו נמצא כבר דרך להיכנס. באמת הקשר שלנו היה מאוד מאוד חזק, וכל כך כואב לי שהיא לא פה לראות את זה, את כל האנשים פה, את כל מה שהיא עשתה. ולאט לאט היא החליטה גם שהיא מצטרפת לעמותת נוער למען נוער. אותה עמותה הקמתי בגיל 17.5, סבלתי כילד מלא מאלימות, מחרם, היו צוחקים עליי בגלל העודף המשקל, בגלל שהייתי מוזר ולא התחברתי לשחק בכדורגל וכדורסל, מה שעניין ילדים אחרים בני גילי. ולאט לאט יצרתי צוות, וליאורה ממש הייתה חלק, והיא הצעה לי וידעה לתת את החיבוק הנכון ואת האוזן הקשבת להזמין אותי לארוחות, ובאמת היא הייתה ממש עבורי, כל ילד צריך מבוגר אחד שיאמין בו, אז ליאורה ממש הייתה מבוגר שיאמין בי והקדישה את עצמה למען הפוטנציאל שלי וקישרה אותי וחיברה אותי, ובזכותה היום אני חבר רוטרי, ואני ממש מקווה שאני אוכל להמשיך את כל הדרך שהיא עשתה. קצת על העמותה, זו עמותה כמו שאמרתי שהקמתי שהייתי נער, כי אני סבלתי מחרם ואלימות כילד מלא, והמטרה המרכזית כיום של העמותה היא להילחם ולתת מענה. יש לנו קו שעובד 24 שעות, יש לנו הרצאות בבתי ספר שאנחנו נותנים, כל העמותה פועלת בהתנדבות מול ידי מתנדבים וגורמים שהמטרה שלהם לעזור, ואני חושב שזה כל כך לא מובן מאליו כל מה שליאורה עשתה עבורי, והיה לנו קשר מיוחד, ובאמת הרבה אנשים לא הבינו את זה. מה פתאום ילד בן 17 עם אישה כל כך מבוגרת, מה קורה פה בכלל? ואני יכול להגיד שלימים היא ממש נהייתה, ממש כמו סבתא שנייה שלי, וממש אני מרגיש חלק מהמשפחה, והכניסה אותי אליה והמצאה אותי, והייתי בן טיפוחה. ואני מאוד מקווה שבאמת אני אוכל להמשיך בדרך המיוחדת שלה, כי בזכותה היום אני חבר רוטרי, ואני בטוח שהיא רואה את זה מלמעלה, ואיפה שהיא לא נמצאת, אני בטוח שהיא גאה בי, והיא גאה בכל מה שאנחנו עושים פה. היא תמיד תהיה נצורה בלב שלי, ותמיד תהיה בי, ואני אזכור אותה. תודה רבה. תודה. ליאורה הייתה פעילה עד יומה האחרון. פעילה חברתית, חברה אמיתית. תמיד נזכור את ליאורה הנותנת, המתנדבת, הפועלת, העוזרת לכל. לפני שניפרד אני מתכבד להזמין לבמה את בנה בכורה, אוהד. ערב טוב, תודה לכל מי שטרח והגיע לכאן, תודה לחיים, לעמוס ולכל מי שארגן את הערב הזה. אני מאוד נרגש ושמח להיות פה. כולכם או רובכם מכירים את אמא מהחלק של, בוא נאמר, משנת 99 או משנת 2000 ואילך. אני טיפה ארחיב על החלק שלי בתור ילד, כי זה משהו שהוא מאוד אינטימי ואני חושב שהוא מעניין. כולכם שמעתם איך היא עבדה ב-200 או ב-300 או ב-500%, אבל מבחינתי היא הייתה אימא.
קודם כל אימא. והחוויה שלי בתור ילד, למרות שאני גדלתי עם מטפלות מהיום הראשון, תמיד לא הייתה לי אימא בבית, אבל תמיד היה אוכל בבית ותמיד היה מי שידאג. אימא למשל לימדה אותי לקרוא בגיל 5, עוד שהייתי בגן. היא ישבה איתי ולימדה אותי, היא הייתה זמינה בשבילי. ואני זוכר שבבית הספר, בכל הטיולים השנתיים, היא תמיד הייתה הורה מתנדב, היא הייתה חברה של החבר'ה. כל מה שהיה לה, היא תמיד הייתה חברה של החבר'ה. והיא הייתה מתנדבת, והיא הייתה סחבקית של כולם, ומכירה את כולם. ואני בתור ילד, שהייתי מצלצל לבנק לאומי ומדבר עם המזכירה שלה, לא יודע אם מי ישבה ישיבות, אני יודע היום שלפעמים אני בישיבות, לא נוח לי, לא היה כזה דבר. אם היא הייתה יושבת גם עם יפת, אוהד היה מצלצל לספר איך היה בבית ספר, איך הייתה הבחינה, היא הייתה מרימה, היא הייתה יוצאת, ושכל העולם יחכה. וזה משהו מאוד מאוד אינטימי ומאוד מאוד טיפיקל עליה, שהיא ידעה לתת מעצמה, וזה לא היה אחד על חשבון, זה היה לתת ולתת ולתת ולתת, בלי שזה, אני לא יודע מאיפה, המתמטיקה לא מסתדרת לי עד עכשיו מכל הרשימה הזאת, אבל זה פשוט היה מעיין בלתי נדלה של אופטימיות, של אהבת אדם ושל אהבה אמיתית לחיים. היא אהבה מאוד את החיים, החיים שלה לא היו פשוטים. היא עברה את הגיהנום של הסרטן 3 פעמים, איבדה את אחותה הבכירה לסרטן, איבדה את אחיה הצעיר לסרטן, איבדה אבא בגיל 20, שהיא הייתה בת 27. למרות כל המכות האלה שהיו יכולות לרסק בן אדם, לא הרגשתם את זה. אתם ראיתם את האופטימיות, את החיוביות, וזה גם לדעתי גם משהו שבא, שחי בי, אני קורא לזה חמניה, איפה שהשמש, לשם אני מסתכל, אני רואה את השמש, וזה לקחתי ממנה, תמיד לחפש את הטוב, לא משנה כמה נמוך אתה, תראה אבל איזה כיף של אנשים יש פה, תראה איזה כיף של דברים, וזה משהו שהוא טיפיקל אימא. המקום הכי טוב בעולם הוא רמת השרון, והמקום הכי טוב בתוך רמת השרון זה רחוב המתנחלים. זהו. המועדון הכי טוב זה רוטב. אמן. תודה רבה חברים. תודה רבה. ליאורה הלכה מאיתנו לאחר שנלחמה במחלה קשה, ואפילו בשלב מסוים ניצחה את המחלה. מחלה אחר כך לצערנו חזרה. לליאורה הייתה מטפלת צמודה שנתנה לה את כל האהבה שניתן היה. לטובת רבקה, אני מבקש לעבור לדבר באנגלית. When Leora was ill, Rebecca took care of her 24/7. Her love to Leora was outstanding, and she gave her special care and love. I would like to invite Avi Gavish and Rebecca to the stage. I have to say something, I don't know what to say, but Rebecca was with Leora 4.5 years. I can't speak, I have tears. And Rebecca was the woman that pushed her, suggest her, help her. I can't forget the last days. Rebecca told me, Avi, any hour during the night, 1, 2, 3 till morning, if she need me, call me.
ושאפו רבקה. Small thing for you from the family. I can't speak. אני לא יכול לדבר. קשה לי לדבר כי גם אני נרגש. תודה רבה, אבי. אל תסיים את הערב. Thank you, Rebecca. From both of our heart. עמוס. עוד לא, אל תסיים את הערב. לא מסיים. תגיד לי לפני. תגיד לך לפני. עוד לא מסיים. טוב, עכשיו אני עולה לבמה. עכשיו יותר קל לי לדבר. אני טיפוס רגשן מטבעי. אני טיפוס רגשן מטבעי, אבל שנאמר לי על הערב הזה שרוטרי רוצה לכבד את ליאורה, אני פגשתי אדם, אני הכרתי אותו קודם, אבל בכזו דבקות, בכזו נאמנות, בכזו אכפתיות, לתת זמן על חשבון עבודה, על חשבון הזמן עם המשפחה, זמן פנוי, אני לא ראיתי. ויש לי חברים טובים, אבל אני לא ידעתי להעריך עד כמה החברות בין חיים לליאורה הייתה חברות בקרביים, וכפועל יוצא שלי למה שחיים עשה, זה היוזמה היא של רוטרי, אבל מי שעשה את זה בפועל זה חיים. חיים, זה ממשפחת גביש עבור חיים. עמוס, בוא. לא יודע, אבל זה עבור רוטרי, תמצא לתלות את זה, לשים את זה. עכשיו אתה יכול לסגור את הערב. זו הייתה הפתעה. אבי, תודה. משפחת גביש, תודה. עמוס. יעבוד. יותר חלש. ליאורה נפטרה ביום 19 ביוני 2024. בשבילי ליאורה הייתה שכנה, חברת מועדון, אבל בעיקר חברה אמיתית. כשהייתי חולה בביתי, וזו הייתה תקופה ארוכה, הייתה באה עם אוכל לדאוג לכל צרכיי. כששרי אשתי הייתה חולה כחודשיים וחצי בבית, גם אז דאגה ליאורה לעזרה וסיוע, למרות כל הקושי והמחלה שהיא בעצמה עברה. רגעים קטנים ייחודיים מחייה של ליאורה שתמיד לזכור. שירה ישראלית, לרקוד עם חולי פרקינסון גם כשהיא חולה בראשה, עצירת אוטובוס במקום נידח בתאילנד, לשיר ולתת ממתקים ומטבעות לילדים המקומיים, לרקוד הורה עם גליה אלבין בשדרות השאנזליזה ולאחר הזכייה של מכבי תל אביב בגביע אירופה. הצ'אנט המפורסם של ליאורה, שהרבה מאוד אנשים זכו לטעום אותו, הזכייה של אבי בקזינו בוועידת רוטרי בקפריסין על האונייה, אבי שעמל שעות בקזינו והרוויח למעלה $3,000, איבד אותם ברגע לידיה של ליאורה, שלמחרת ערכה מסע קניות לילדים ולנכדים. ליאורה היא דוגמה ומופת לחברה אמיתית ולפעילה למען האחר. בעשייתה הרבה הראתה ליאורה את הנכונות בסיסמת הרוטרי בשנת נגידותי כנגיד עשייה משנה חיים. כי באמת מה שליאורה עשתה שינתה החיים של הרבה מאוד אנשים. והיא פעלה לעולם טוב יותר. אנחנו תמיד נזכור את ליאורה, ליאורה הנותנת, ליאורה המתנדבת, ליאורה האכפתית, ליאורה האוהבת, ליאורה החברה.
יהי זכרה ברוך. אמן. לפני סיום עמוס אני מזמין אותך לצלצול בפעמון וסגירת הערב. לפני שאני אצלצל, שוב פעם, הרבה תודות לכולכם שבאתם, משפחת גביש כמובן. תודה רבה לכולם, לכל הנוכחים, ערב טוב לכולם.